היידה. בוקר טוב. בוקר טוב. באתי מוכן, פתאום טעמים חדשים, מעניינים. נראה מה העיר מציעה. קרואסון, שוקולד, ומה זה היה? שוקולד לבן וזעתר. וזעתר. עד כמה זיכרונות יש פה מהבניין הזה? זיכרונות שהיינו פעם שובבים, אפשר לספר עכשיו. קרואסון, עם גבינת לבנה, עגבניות שרי וזעתר. זהו, סיימנו עם הקרואסונים, והגיע הזמן קצת בשר. זה פיקני, אחי, של חייברי, מעשה ידינו, אהבתנו. יצא קצת חריף. חביב הארץ, בגבול הפיתי. כן, שרי. באמת הוא הכי טוב שיש. כל כדור הוא עושה באהבה. מושקע, טעים. אחרי פה, עכשיו חומוס. מאוד קטיפתי. אני גמורה. גמורה. ברוך הבא לשוק תלפיות, חיים שלנו. זהו, התעייפת. אני עדיין מקום. באמת? כן, מה, נשנשנו רק. אבל אכלנו מלא. 4 קרואסונים. צעדנו גם עד שחר. צריך אצל מרואן. מה צעדנו? צעדנו מהאוטו. צעדנו מהאוטו. בסדר, עדיין צעידה פה, אני לא תראי, לא, חיפה.